טוב, עם ישראל היקר. ברוכים הבאים לאולפנינו בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, למרות שבג"ץ רוצה לפתוח ולהרוס אותה. לא יעזור, יש מאמורות בדרך, יש כל מיני דברים. אנחנו נלחמים על מלא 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 מלא. כן, נלחמים בבג"ץ, כן, D9, להרוס ולבנות מחדש, כי אחרת הם הורסים אותנו. נגמר כבר הסיפור הזה שניתן יד להרוס אותנו. מה אנשים נהרגו פה במלחמות בשביל מה? שיבוא איזה שופט ויחליט מה יהיה כאן? על מה נלחמנו? לא על המדינה היהודית. על מה נלחמים במלחמות? במלחמות? על יום כיפור, על מה נלחמנו? על מה? על מה? על מה נלחמנו בששת הימים? על מה אנחנו נלחמים בכל מלחמות ישראל? על מה המחבלים כאן מנסים ופוגעים ורוצחים בנו? על מה? אם לא על הזהות היהודית, על המדינה היהודית, על זה אנחנו נלחמים. אחרת היינו גרים בלונדון. אחרת היינו גרים בשוויץ. אבל השופטים האלה עושים מה בא להם, מה שבא להם. ערב טוב, עורך דין אילן ציון. ערב טוב. נפגשנו לא מזמן. לא מזמן. כן, לא מזמן. ערב טוב, עורך דין חביכי חג'בי. ערב טוב, ערב טוב לצופים. אתה רק עניבה שחורה ואתה מסודר לדיון. תשמע. לבג"ץ הבא. כן, אבל תשמעו, אני היום עשיתי מעשה שבחיים שלי לא עשיתי. אני אף פעם לא, אני מעדיף תמיד בבחירות לא להגיד למי אני מצביע, למרות שאתה, אנשים עושים את הספקולציות, מבינים שאני מצביע ימין, וזה ברור, וזה ברור, וברור. והסיפור הזה של הבג"ץ הרפורמי, הגיור הרפורמי, הוציא אותי מדעתי, משלוותי, אמר, זהו, עד כאן, כאילו, אי אפשר יותר. כאילו, אם אנחנו היום לא באים ומסדרים את הפרצה הזאת ולא מתקנים אותה, אי אפשר להתקדם קדימה, ולכן אמרתי שאני מצביע לציונות הדתית, כי צריך לוחמים שם כדי חסל פעם את הסיפור הזה. עוד מעט אנחנו נעשה גם קצת התכנות מנדטים, איך זה נראה מבחינת הגושים, מה יכול להיות, ואיך הסיפור, ולמה אני חושב שככה צריך להיות. אבל, תקשמע, חג'בי, לא מזמן הם הכניסו לנו חמץ לבתי חולים. עכשיו, מבחינתם, גוי יכול להיות יהודי כי ככה בא להם. מחר מסתננים יצביעו. מחרותיים, ואני לא מגזים דרך אגב, מה שאני אומר אני לא מגזים. מחרותיים הם יחליטו שאסור לכתוב כשר על, על, על מוצרי מזון, כי זה פוגע בצד השני שמוכר לא כשר. הם מנהלים כאן, דרך אגב הכל בדרך לשם, מי שלא מבין, זה one way ticket. זה מה שנקרא מדרון חלקלק, אבל צריך להבין, א', אני מסכים איתך בכל מילה ומילה, אם בנושא הזה, אני מזכיר לך שכל הזמן שופטי בית משפט העליון אמרו שבמגילת העצמאות, שזה המסמך המכונן, של מדינת ישראל, נקבע מדינה יהודית ודמוקרטית, מה יותר חזק יהודית או דמוקרטית. עכשיו, לא רק שהם רוצים, כל הדרך הם אמרו, אנחנו, מה שנקרא, נפרש לכם מה זה דמוקרטית. היום, אחרי הבג"ץ הזה, בית המשפט העליון כבר יפרש לנו מה זה מדינה יהודית. מי הוא יהודי, מה הוא יהודי, הוא קובע איך יהודי יגויר, איך יתגייר, מי יגייר אותו, והדברים האלו הם דברים שמשפיעים באופן ממשי, על העם היהודי, ותשים לב, אנחנו נותרנו, העם היהודי נותרנו, כי לא שינינו ממנהגנו, כי שמרנו על הגחלת של היהדות, כי אני מזכיר לך, היו עמים, המון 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 עמים, אימפריות, אימפריות היו, היו העם היבוסי והעם הגרגשי, ואנחנו מדברים מהתנך, ואלו התעלמו והתעדו, רק בגלל שהם לא שמרו על ה, מה שנקרא, על הגחלת, ואנחנו במצב הזה, שבו בית המשפט העליון כבר מפרש לנו מי הוא יהודי, והוא יקבע מי יוכר כיהודי ומי לא, כאשר אין לזה שום קשר, ולו אחוז אחד לעולם המשפט, מי הוא יהודי ומי הוא לא, כי זה עניין של הלכה נטו. ההלכה קובעת מי נחשב כיהודי ומי לא נחשב כיהודי, ואיך מגיירים על מנת להיות יהודי. ופה בית המשפט העליון נכנס לנעליים שלא קשורות לו לחלוטין. לא מזמן התראיינה כבוד השופטת פרוקצ'יה באיזה תוכנית, והיא עודתה, לכל שופט יש את העולם הערכי שלו. אם לכל שופט יש את העולם הערכי שלו, אנחנו צריכים שופטים, כמו שאנחנו אומרים, עם העולם הערכי שלנו. לא נכנסו לנעליים, עם העולם הערכי שלנו. הם דורכים עם הנעליים על כולנו. כן. קודם כל, לגבי הפתיח שלך, אני חושב שכולנו צריכים סוף סוף להבין שאנחנו חייבים לתמוך במפלגות שחורטות על דגלם תיקון יסודי במערכת המשפט. כל מי שלא עושה את זה וכל מי שלא פועל לזה, לא צריך להצביע לו. צריך להצביע רק אותן מפלגות, ואני מסכים איתך לחלוטין שהמפלגה של סמוטריץ' לדעתי כרגע, זו המפלגה היחידה באמת שהולכת לפעול בכיוון הזה. זה בוודאי. אתה יכול להבין אותי למה הודעתי את מה שהודעתי. לחלוטין, לחלוטין. עכשיו, מה שאני רוצה להוסיף פה, למה שאביחי אמר, זה שהשופטים בעצם, צריך להבין, הם לא,
הם בכלל לא רואים את עצמם, אנחנו צריכים להבין את זה, השופטים לא רואים את עצמם יותר כישראלים יהודים. השופטים של בית המשפט העליון רואים את עצמם כאנשים ליברליים, אנשים ששייכים לעולם המערבי, הם רואים במדינת ישראל מדינה דו-לאומית, הם בכלל לא רואים בכלל, היהדות כבר שקופה להם, חוק השבות זה רק שאלה של זמן עד שיבוטל. הם נגעו כרגע בלב הקיום שלנו, חוק השבות זה לב הקיום שלנו, וצריך להבין. העניין, אני למשל לא יהוד, אני לא דתי אמנם, כן? אבל העניין הזה של הגיור לפי ההלכה דווקא, זה מחסום מאוד מאוד חשוב, מפני כניסה וזרימה, של אנשים פנימה לתוך ישראל. זה לעצור את הסכר. אנחנו רוצים להבטיח שיהיו פה אנשים שהם יהודים, כי היהדות זה הבסיס לקיום של היהודים פה. אנחנו צריכים לזכור שיש לנו פה רוב מאוד שברירי של יהודים. ברגע שיכנסו לפה אנשים, ודרך אגב יש פה מסתננים שאנחנו יודעים מי יכניס אותם, אנחנו יודעים גם מי לא רוצה להוציא אותם, כן? ברגע שאותם מסתננים יקבלו אישור עכשיו פתאום, כביכול לקבל איזשהו גיור אינסטנט, ועכשיו כביכול להיות יהודים, הם לא באמת יהיו יהודים, הם לא באמת יהיו ציונים. אנחנו נמצאים, רבותיי, בסכנה מאוד מאוד חמורה. וצריך להבין, אני לא מדבר פה כרגע על צביון של היהודים. אני מדבר פה על הקיום הפיזי של היהודים. בוא נבין, אנחנו כאילו משחקים בנדמה לי רוב העם. יש פה גם עוד עניין, כי הרי מי יכשירו את המסתננים בסופו של דבר גם לבוא ולהצביע. המטרה שלהם ברורה, להפוך, אומרת, אני אקרא לך תגובה, אתה יודע מה, עכשיו אני אקרא. בן כותב כאן, היום אני מבין על מה אילן ציון דיבר כל הזמן, והוא אמר שהשופטים עושים הכל בשביל שמדינת ישראל תהיה מדינת כל אזרחיה, ושמוחקים מדינת ישראל והעם היהודי, צדק בכל מילה וכו', והוא כותב את זה, אנחנו נמצאים בתרדמת וכל הנושא הזה. אבל גם המהלך הזה בסופו של דבר של להכשיר את המסתננים, שהם נאבקים על זה שהם יישארו כאן, כן. זה כדי להשיג בסופו של דבר לשמאל רוב, כדי שההחלטות האלה ייפלו כבר בכנסת ויגדמו יותר מדי מהר. קודם כל זה נכון, אבל צריך לזכור, גם השמאל, זו הטענה שלי, השמאל הישראלי, לכל גווניו, הוא לא מבין את חומרת המצב. הוא חושב שהוא נלחם בימין. ואני כל הזמן אומר, רבותיי, לא. יש גוף שלישי שנלחם גם בימין וגם בשמאל, וזה בגץ. זה אהרון ברק. זה בן אדם בכלל שהוא פוסט-ציוני, צריכים להבין. הוא מריץ את השופטים שלמעשה פועלים על פי משנתו, לא מבינים מה שהם עושים, מקדמים מדינה שבעצם מבטלים את היהדות שלה, אבל זה שמבטלים, להגיד לך את האמת, אל תיחסו אליי, להגיד, אם אני הייתי יודע שאנשים פה ישרדו, לא היה כל כך אכפת לי אם היו שורדים בתור יהודים יותר או יהודים פחות, זה לא כך מעניין אותי. הנקודה היא שאני יודע שאנחנו לא נשרוד פה בתור יהודים. פשוט אנחנו כולם יודעים מה יקרה לנו אם נאבד את הרוב היהודי. לכן אנחנו מדברים פה על מלחמת קיום. יש פה, הבגץ הזה יוצר מלחמת קיום נגדנו, זה המצב, זה המצב האמיתי. תראה, הרפורמים ואותו גיור, אגב, הם יכולים לעשות את זה בחול, כמו שדיברנו, ואני לא מבין, למשל, למה יש להם את אותה סיבה לבוא ולהגיד, הרי רובם בו, רובם של הרפורמים והקונסרבטיבים, מתבוללים, הם לא גרים בארץ. נכון. יש באמת קהילה, הם כמו הקהילה של קריב, קריב, קהילה, באמת קהילה בקהילו, ואני אומר, מה ההבדל, מה יש להם לבוא, מה המטרה שלהם לבוא להיות במדינת ישראל? הרי ההתנהלות שלהם, אין להם קשר, אין להם שום קשר. למה שקורה באמריקה. בדיוק. לבוא להפוך את המדינה הזאת. ואין שום קשר, הם יכולים לעשות את זה גם בגרמניה, והם יכולים לעשות את זה גם בארצות הברית. אין שום עניין. ודי לי בתמונה, שאני כל פעם שמדברים איתי על רפורמים וקונסרבטיבים, אני נזכר בתמונה של אותו רפורמי, אתם בטוח הייתם את התמונה ששם את הכיפה על הכלב שלו. כן, בוודאי. די לי בלצנות הזו, בלצנות הזו, בביזוי הזה, כדי להבין שההחלטה של בגץ היא החלטה שפוגעת דה פקטו בהמשך ההתקיימות של העם. כן, עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, כשאני עושה ובודק מספרית את הסיפור הזה של הציונות הדתית אם היא בפנים או לא, אני מבין, זה לא צריך פה להיות גאון ופרשן ושום דבר. אם הציונות הדתית לא נכנסת על מלא, אין נתניהו, אנשים לא מבינים את זה. ובוא נעשה אפילו את הבדיקה. זה גם בבחירות האחרונות. לא, אבל בוא גם נשים את זה על השולחן. בוא נשים את זה על השולחן שאנשים יבינו. בוא נגיד ונגזים עכשיו, ממש נגזים, הליכוד מקבל 40 מנדטים. בסדר? החרדים מקבלים 15. 55, הציונות הדתית לא עוברת. נתניהו ראש ממשלה, בנט עושה לו עם השפיץ של הנעל ככה, אופ, נגמר הסיפור שלך. גם הוא ירכיב רק בשביל להרכיב, ואחר כך יפזרו בשביל, אבל בנתניהו בחוץ. מסכימים איתי עד כאן? כן. עכשיו נלך לסיטואציה שאני מדבר עליה, שהיא אפשרית. היא לפחות מתקרבת והיא הרבה יותר טובה מהסיפור הזה שהציונות הדתית לא נכנסת. ליכוד 35-36. אגב, גם על פי הסקרים של היום, למרות שאנחנו לא מאמינים בסקרים, גם אז הם נתנו 28 ונגמר 36. אז בוא נגיד 35-36 מנדטים לליכוד. בסדר? חרדים 15, אלה המספרים שלהם תמיד, אנחנו יודעים.
בדרך כלל. הציונות הדתית, אם תצליח להביא את העשרה מנדטים, והיא יכולה להביא. היא יכולה להביא את העשרה מנדטים, כי אם יהיה גל שיבוא מכל מיני מקומות של מתנדדים וכאלה שלא מצביעים ומבינים שזה צו השעה, זה נותן לנו 61. וגם אם זה היה נותן לנו 59 או 60, אגב, קודם כל 60 אין שום בעיה. אי אפשר להפיל. כן, 60 זה אמצע, מישהו יצטרך לחבור. אפשר גם להמשיך לנהל ממשלה עם 60. נכון. אנשים יודעים את זה. בזה נגמר הסיפור. אז זה, עכשיו, בנט לא יכול להגיד, אני לא בעד להעביר תקציב. למה אתה כל הזמן מדבר על תקציב, על כסף, על כלכלה? אם לא, סגור את הבסטה. 60 גם חלום, דרך אגב. 59 עדיף על 55. כי 59 אפשר לגנוב ממישהו איזה אחד או שניים. ב-59 בנט גם יהיה לו קשה להגיד לא. כן. יהיה לו קשה להגיד לא בסיטואציה הזאת. וזאת הסיטואציה היחידה. הציונות הדתית היא נכנסת על מלא. לא ליד אחוז החסימה, בכאילו עוברת, לא עוברת. היא צריכה לקבל 6, 7, 8, 10 מנדטים. אגב, אם היא נכנסת, חברים, מדינת ישראל, והסיפור הזה שאנחנו מדברים עליו בגץ, וכל הטרפה הזאת שעושים לנו בכל הראש לנו כל החיים, הסיפור הזה ייגמר. זה, אתה יודע מה? אולי לא ייגמר. אבל זאת האפשרות היחידה שמישהו ידבר על גמור את הסיפור הזה. אחרת אין שום סיכוי. וההוכחה הברורה למה שאתה אמרת, זה מועד 2019, מועד א', כשהציונות הדתית עם בן גביר ביחד עברו, הם היו 60. היה חסר אחד. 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 הם היו 60, לא היה ניתן, לא. זה היה בשליטת ראש הממשלה נתניהו אם להפיל או לא להפיל. זאת אומרת, בזמן שהציונות הדתית עברה, זה היה לו פחות מ-60. בזמן שהציונות הדתית, ואני מזכיר לך את האלף קולות של בנט בנושא הזה, ובזמן שהציונות הדתית היה קושי, ושבן גביר הלך לבד, והציונות הדתית הלכו לבד, אף פעם לא היה 60 מנדטים. ולכן, על מנת שיהיה פה ממשלת ימין מלא מלא, מה שנקרא, חייב שהציונות הדתית, ואני אומר לך שאם הציונות הדתית תעבור, בנט לא תהיה לו אפשרות, אלא אך ורק להצטרף לממשלה הזו, כי זו ממשלת ימין מלא מלא, מה שבנט אומר לאורך כל הדרך. כותב כאן אדם שבא, מאנדוורפן אני רואה, מאנדוורפן, מוס מוס פלוס 32467, הקידומת, אבל תכתוב את השם שלך, אין לנו את השם, הוא כותב לדברים שאני אמרתי שהוא מצדיק אותם, הוא אומר, אני חרדי, אני מתכוון להגיע לישראל ולהצביע לציונות הדתית, כך הוא כותב. אז אנחנו רואים באמת את ה... אני רוצה להוסיף פה עוד משהו, כן. פה, אז ברשותך. קודם כל, המפלגה הזו אמנם מתויגת כציונות הדתית, אבל אני חושב שהיא צריכה להיות הבית של כל אנשים שרוצים בעצם להילחם בהשתלטות של מערכת המשפט. וזה לא רק ציונות דתית, זה כל האנשים שרוצים להילחם בדבר הזה. זה הדבר אחד. דבר שני שאני רוצה להגיד, יש כל הזמן ניסיון להקצות את המפלגה הזו, להציג אותה כאילו היא גזענית או דברים מהסוג הזה. וזה ניסיון שגם מצטרפים אליו כל מיני גופים בימין. זה מאוד חמור בעיניי. נוצר מצב שבן אדם, שאנשים שנאבקים על הדברים הכי בסיסיים של הקיום היהודי, פתאום מוגדרים פה כגזענים. זה לא מפלגה גזענית בשום אופן, ואני חושב שעצם ההאשמה הזו היא חמורה ביותר. דווקא הציבור, כל הציבור, צריך ללכת ולנקוט לדעתי בעמדה מאוד מאוד ברורה, שהוא דווקא בגלל ההאשמות הוא לתמוך במפלגה הזו. דרך אגב, אם המפלגה הזו תעבור ותהיה חזקה יותר מאשר סתם לעבור את אחוז החסימה, בסופו של דבר זה ישפיע על כל המערכת הפוליטית, כי אנחנו צריכים מפלגות סוף סוף שילכו כבר לעבר הציונות. אז זה בכלל לא ימין, אגב. זה סוף סוף מפלגה שציונית תהיה פה, באמת, שתילחם במערכת המשפט. הם מעצים אותם כי הם יודעים שכשהם עוברים, יש פה ממשלת ימין וראש הממשלה נתניהו, והם יעשו הכל, את כל הדמוניזציה האפשרית לסמוטריץ' ולבן גביר ולשמחה רוטמן ולכל מי שבא, מה שנקרא, ברשימה הזו. הכל, אבל הכל על מנת להפחיד, כדי שהם לא יעברו, מאחר שהם יודעים שהם הברומטר לבחירות. ברגע שהם יעברו, הסיכויים של ראש הממשלה נתניהו להרכיב ממשלת ימין מלא, או ממשלה, לא נקרא לזה ממשלת ימין, נקרא לממשלה, שהם תעשה את השינויים שיכולה לכל הפחות לבצע את השינויים במערכת המשפט, זה רק כשהם סמוטריץ' ובן גביר יעברו. קריטי שהם יעברו. אם הם לא יעברו, אין סיכוי. קריטי שהם יעברו, קריטי. זה יותר חשוב מהצבעה לנתניהו. להצביע דווקא למפלגה הזו, כי הוא יכול לעבור רק עם המפלגה הזו בפנים. יפה, אז אני חושב שיש כאן הסכמה בעניין הזה, ויש גם לא מעט מהצופים שלנו. תראו, אני לא רוצה לעשות פרופגנדה עכשיו, אני לא מריץ אף מפלגה, אבל אני אומר שוב, אני דעתי אמרתי, כי זה, לפעמים זה מגיע לנקודות שאתה לא יכול לעצור ולעמוד בצד. אנחנו לא נמצאים כאן בשביל הכיף. נכון. אנחנו לא חיים כאן בשביל הכיף. יש לנו לבנות את המדינה הזאת, צעירה מאוד,
עוד לא הספקנו לעשות שם כאן כלום, אבל כלום, הספקנו המון, אבל מה שהספקנו, הורסים לך את זה ככה, בפסיקה אחת הורסים את הכל. הם מחריבים, זה לא... מהרסייך ומחריבייך זה בגץ, חברים, אנשים לא מבינים את זה. זו התמונה, זה הסיפור, ובזה צריך להילחם. אנחנו נצא להפסקונת קצרה, מיד נמשיך בחצי השני של התוכנית שלנו, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, אנחנו כאן איתכם באמצע דיון סוער, יש המון המון תגובות ברשת ובוואטסאפ. כותב לי יוסי דמתי כך, יוסי דמתי כותב, אני לצערי צופה כעת, הוא כותב, בשידור החוזר, אני שומע את בועז, את יערה ועורך דין רן ברוש, אתה צופה בשידור של הבוקר. יש לו שאלה טובה, אני כבר יעלה אותה, אבל יוסי דמתי, אחי, יש שידור חי עכשיו, ומה אתה צופה בשידור החוזר? בסוף אתה תבוא, תצביע היום אחרי הבחירות. שים לב. כנראה יוסי דמתי לא עשה חיסון. לא, הוא משלם, יכול להיות שוב מחול, אני לא יודע, הוא לא כתב לי מכנו, אבל יוסי שואל שאלה אכבר מעניינת. אם אני אתחיל, מי פחות מחייך עצבני, נראה לי אתה אולי היום. בוא, אני אתחיל איתך. סולח לי, חד זה לעצבן אותי. אין בנדינו? לא, גם אם זה יצא עליו, בגלל שבוע יגידו אתה. מה זה משנה, מה אני שואל אותי? בטח מנדלבליט עכשיו מזיז לי את היד עם איזה משהו. טוב, הוא שואל ככה, האם בגץ יתערב גם בבית הדין השארי המוסלמי או רק היהודי? אפס סיכוי. או, איזו שאלה! שאלה מצוינת. איזו שאלה, בא לי לצייץ את זה עכשיו, את השאלה הזאת, כן. זה מסוג השאלות הרטוריות. כן. נו, התשובה לא ברורה. הוא לא יוכל לצאת מבית המשפט אם הוא יעשה את זה. אין סיכוי בעולם. אין מצב, אין מצב, אני לא חושב שזה... בוא נגיד שזה עתירה על השארי, מה אכפת לך? בוא נראה מה יקרה. אתה יודע מה הוא התחיל להגיד. לא, במשהו שהוא אותו נושא כמו שעושים לנו. תראו, אני לא חושב שצריך לחשוף יותר את הצביעות של בג"ץ, זה לא ברור. לא, אבל סתם בשביל הקטע. כולנו רואים את זה כל הזמן. אנחנו כבר לא מופתעים משום דבר. אתה זוכר, דיברנו אפילו אתמול על הנושא. מעניין אם יש יותר בנייה לבית המשפט העליון. מעניין לבדוק אותו, את המוסד הזה כבר. המפואר הזה שאין בו כלום. הפוך בה והפוך בה דה כלום בה. אתה יודע מה יהיה פה עם בית משפט? זה לא יקרה, אבל אם בית משפט העליון נקבע, שיש סמכות נוספת מלבד לבית הדין השרי, להורות על להיות מוסלמי, להסלם אנשים וכדומה. אתה יודע מה יקרה פה? הם לא יוכלו לצאת, הם לא יוכלו לצאת מהגבעה. אתה יודע מה? לא מהגבעה, הם לא יוכלו לצאת מהלשכות שלהם. אין סיכוי בחיים שבית המשפט העליון יתערב בזה. הוא ימצא את כל התירוצים שבעולם על סבירות ועל פרוצדורה ולמה לא הביאו לו מספיק ראיות וצריך לבדוק. הכל והוא לא יתערב בזה. אתה מעלה בדעת, זה נכון, אתה מעלה בדעתך שמישהו יגס להגיד... לא, אתה שואל אותי אם אני מעלה בדעתי? אני אומר לך, אני מצביע ציון דתית כי אני לא מעלה בדעתי שום דבר איתם. מישהו יעז להגיד למוסלמים, מי מוסלמי? אני פשוט, זה בלתי נתפס. מישהו, אני שואל אתכם שאלה, מישהו מעז להגיד מילה רעה על מוחמד? באמת אני אומר. לא, אם אתה תגיד את המילה מוסלמי, לא ייתנו לך להתמודד בבחירות. בוא תעז להגיד משהו שלילי על מוחמד, אני מבטיח לך, גם אם אתה תשב על קרחון באנטרקטיקה, אתה לא בטוח. באמת, אני לא צוחק. אף אחד בעולם לא מעז להגיד, לפתוח את הפה בכלל. אתם, הם יעזו להגיד משהו, מי זה מוסלמי, אבל להגיד מי זה יהודי, ודאי שהם יעשו את זה, למרות שהם ינסו אגב להסוות את זה ולהגיד. הם לא אומרים, הם קובעים. הם קובעים גם. לא רק אומרים, אלה אמירה, הם קובעים. הם קובעים את זה בהקשר של חוק השבות כביכול. הם מתקשיב, אתה לא חייב את יהודי, אבל אתה תוכל לבוא לפה, למרות שאתה אולי לא יהודי. טוב, קצת... מה זה? להכניס אנשים מהחלון, מה שנקרא. כן, קצת כפיר וייס כותב שהוא השתכנע, הוא מצביע על הציונות הדתית. וואו, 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 מה יעשו לי? והוא מקבל מלא לייקים. זה איש ליכוד. וואו, וואו, וואו. אכלתי אותה עכשיו ברשת, היום יעשו לי. טוב. מי זה כאן? גילי ברזילאי. מתי תמשיך להחזיק תוכניתך? חשבתי שיורד עליי. אני בדרך כלל אוהב לקרוא שיורדים עליי, וזה הפוך. כותב תוכנית מעולה, דבר עם ההפקה, חצי שעה זה רק עינויים, אתם לא זה. הפקה, שלום, חצי שעה זה רק עינויים, ממחר 32 דקות, בבקשה. טוב, אפרים גבא, ידידי היקר, שהיה מנכ"ל הפועל חיפה, איש יקר באמת, ותבריאו מקורונה שם בבית, אחרי חיסון שני ועם קורונה, זה סיפור מעניין. אבל אתם יודעים למה אני מביא את מה שהוא אומר, הוא, וגם דיברנו על מוקדם יותר, והוא גם כותב לי עכשיו על, שצריך להדגיש את הנושא הזה שבן גביר, הוא לא נגד ערבים. בן גביר נגד שונאי ישראל, נגד השהידים, וחובה להגיד את זה. אני מכיר את איתמר שנים. רגע, חובה להגיד את זה, ולמה חשוב לי להביא דווקא את הדעה של אפרים גבר, ידידי, הוא כמו אח שלי, אני אומר לכם, איש יקר באמת, אני לא יודע אם הוא אוהב שאני מדבר על זה או לא, איבד את אחיו. אחיו שלא הוכר אז כנפגעי אלם, כל הסיפור הזה מיום כיפור,
חטף רסיסים והכל, ובסוף איבד את חייו כי המדינה זנחה אותו. אבל עזבו, זה לא הסיפור עכשיו, אבל אפרים גבה, חברים, היה מנכ״ל הפועל חיפה, איש הזה גידל דורות של שחקנים מהמגזר הערבי. בסדר? יודעים שהוא, אי אפשר להגיד עליו מילה בעניין הזה, והוא גם אומר לכם, הנה, איתמר בן גביר, אני עוקב אחריו שנים, הבן אדם בחיים לא אמר משהו נגד הציבור הערבי. אני מכיר שנים את איתמר, מכיר אותו שנים, ואני יכול להגיד על עצמי שאני מכיר אותו די טוב. לי, איתמר, אין שום דבר כנגד ערבים בשל היותם ערבים. איתמר אומר, כל מי, וזה לא קשור לערבים, זה יכול להיות גם צ'רקסים וגם נוצרים, כל מי שנאמן למדינה, כל מי שלא חותר תחת העובדה שהמדינה הזו היא מדינה יהודית, אהלן וסהלן. אין לו שום דבר נגד ערבים בהיותם ערבים, בשל היותם ערבים. והדברים האלו צריכים להיות ברורים, אבל מה לעשות? לאיתמר יעשו הכל, הכל על מנת להחשיך אותו, הכל על מנת לגרום לו להיראות כמו איזושהי דמון מסוים, וכי הם יודעים שברגע שיהיה את אותן מנדטים לציונות הדתית, ואיתמר שחלק מהם למפלגה של סמוטריץ' ובן גביר, הם יודעים שתהיה פה ממשלת ימין. מה לעשות? זו העובדה, הם יעשו הכל, הם יגידו איך מחבקים אותו על דברים שהוא אמר בגיל 16, אנשים לא, רק לאיתמר זוכים, הוא אמר בגיל 16 שאנשים אמרו הרבה הרבה דברים יותר גרועים לאחר הגיל הזה, ואנחנו מדברים על גיל 16, והזכרו לו תמיד את אותו דבר. ולכן אני אומר באופן ברור, הם עושים את זה אך ורק בשל מניעים פוליטיים, הם יודעים שההצלחה של הציונות הדתית זה הצלחה של ממשלת ימין. הצלחה של ממשלת ימין. שלום כנפו מאפולה מעלה לנו כאן את השאלה. האם בגץ יכול לקבוע אם ערבים יכולים להתחתן עם אישה אחרת או שתיים? לא. קודם כל כן. לא. בגץ יכולים הכל. נכון. קודם כל כן, כל תרללת, כל לא אוכפים אצלם, לא, אתה צריך להבין, לא, יש, לא. חוק, יש חוק שאסור, אבל לא אוכפים, אצלם לא אוכפים. אז מה אמרתי? כן. דרך אגב, מה שאביחי אומר זה דבר שצריך להסביר לצופים. יכול להיות פה חוק, אבל מאחר שמערכת המשפט שולטת דרך היועץ המשפטי לממשלה באכיפת החוק, היא פשוט לא תאכוף אותו, נכון? היא יכולה לאכוף אותו על חלק מסוים. בדיוק, על חלק מסוים. הנה אנחנו זוכרים למשל, זוכרים את שדיברנו על זה הרבה בזמנו, על הקטע של לקרוא לרצח ראש הממשלה, הסתה לרצח. זוכרים את אפרים שמיר הזה? זוכרים שכבר... כן, מישהו עשו עם זה משהו? שום דבר. עגבניות. עדיין לא יצא זימון לחקירה. לא חקרו אותו אפילו, נכון? הנה, זה רק המחשה. יש חוק, הוא עבר על החוק בוודאות, נכון? אבל מערכת המשפט, דרך השליטה שלה בפרקליטות, מונעת את יישום החוק. לכן בדיוק כמו שאביך היה אמר פה, יכול להיות חוק איסור ביגמיה, כן? איסור של יותר מאישה אחת, אבל לא יאכפו אותו. באמצעות היועץ המשפטי לממשלה, ככה בעצם מערכת המשפט שולטת עלינו, לא שולטת רק בדרך בתי המשפט, היא שולטת גם במה ייחקק ואיך ייחף. בדיוק, אתה יודע, באמת, העיקר של הרשות השופטת, ועיקר, אתה יודע מה, של המשטרה והפרקליטות, אני אומר לך, ואני רואה את זה הרבה, אני רואה את זה הרבה, כי אני מייצג הרבה אנשי ימין, זה אכיפה בררנית פר סה, כשהם רוצים לאכוף חוק, וכשהם רוצים להגיש כתבי אישום, הם יגישו, כשהם לא רוצים, הם ימצאו לך את כל הסיבות שבעולם, לא משנה מאיפה הם יביאו את הסיבה. נכון. אני אומר לך, לא משנה, אני מייצג בתיק שהם, באותו תיק שבחתונה, הם דקרו את התמונה של עלי דוואבשה. עכשיו, מעשה מכוער, אין ספק. אבל אני יכול להגיד לך שאנחנו הבאנו עשרות מקרים, עשרות מקרים של מעשים הרבה הרבה יותר חמורים, והם תמיד מצאו למה לא הגישו כנגד האחרים את הכתב אישום, ולמה בעניין שלנו הם מגישים כתב אישום. נכון. כי יותר נוח להם לאכוף את זה על אנשי ימין. יותר נוח להם. אתה יודע מה היה קורה פה אם ניידת משטרה הייתה מתנגשת, אתה יודע, הם הרוג את אהוביה סנדק, מה היה קורה פה אם הייתה מתנגשת ברכב שהיה בו, למשל, ערבים? פלסטין ודאי. מה היה קורה פה? כל הם... פח שיכול להיות היה נשרף פה, היה פה תהלוכות מטורפות, היה פה בלגן שלם. אבל מה לעשות, הם מוכפים רק כנגד מי שנוח להם, ואני אומר לך שנוח להם, תמיד זה בא, הם, בצד הימני של המפה. דרך אגב, אני ארחיב את זה ואומר שזה... אגב, אפילו... קחת הדרום, את הפשעה הבדואית אפילו... בדרום, זה מטורף מה שהולך שם. כן, אבל אני אומר גם שאני ארחיב אפילו את מה שאתה אומר, זה לא רק אפילו ימין ושמאל, זה אליטה, כאילו אליטה כזה של החבר'ה המקורבים ואנשים אחרים. אם למשל מישהו שמקורב למערכת המשפט יעשה דבר מסוים,
הוא לא יקבל את אותה ענישה שיעשה מישהו שלא מקורב. אני מזכיר לכם שהדבר הזה כבר קיים הרבה מאוד שנים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל זוכרים אפילו את המקרה הידוע בזמנו של עורך דין אביגדור קלקסבלד, כן? זוכרים אותו? אותו אחד שנכנס מאחורה ודרס אמא ובן בתל אביב. אם אני לא טועה, נקבע שהוא היה בשחרות. כן, לא, ולא, שכחו משום מה לבדוק אותו. באו אליו, המשטרה אגב, ובא אליו הביתה לחקור אותו, לא הזמינו אותו אפילו, לא בדקו אותו לשחרות, ובסוף הוא יצא עם שום דבר. מה שקורה שמנדלבליט מעוטט לי ואומר, אתה לא יכול לשדר יותר, נגמר אותך התוכנית, תפסיקו. אביחי חג'בי, תודה רבה. אילן ציון, תודה רבה. תודה רבה. אחרינו, עדן הראל, אחר כך חדשות היום, סיכו חדשות הלילה, חדשות היום, כל החדשות שאתם רוצים, שער הבא, כל מה שיש. תמשיכו לצפות בנו. אני אהיה כאן גם בבוקר, בלופנינו בירושלים, עם הנושאים הכי מעניינים שיש. אוהב אתכם, עם ישראל היקר. אנחנו ננצח, לא יעזור שום דבר. ביי ביי.